בואו נשחק. אבא. תינוקות בבקשה. למה אני צריך להעיר את התינוקות? לא יודעת, אני רוצה אותם. תודה. אנחנו עושים שיחה. טוב. בסדר. בואו תשבו כאן ביחד. שב כאן, יופי. ואתה תשב כאן. לא, כאן. על הפוף. אתה לא רוצה תשב כאן. אתם משהו? יופי. יאללה בואו. אני אקח את הכסף שלי. שלי. אני לוקחת כל פעם מישהו אחר בינתיים תהיה כאן. אני לוקחת את נונו שלי. טוב, אתם רוצים להישאר בבית? אין בעיה. אז בואו נראה מה אפשר לעשות בבית. רוצים להכין ביחד אוכל? לא? אז מה אתם רוצים? ללכת למלון. אני אשאל את אמא ואבא. אבא, אפשר ללכת למלון מחר? בטח, אני אלך צריך להזמין כרטיסים, לא? כן. אבל הם מביאים לנו כרטיסים. טוב, את צודקת. שנלך מחר? כן. טוב, אני ממכנת מזוודות. בואו תינוקות שלי. טוב, אז אני קודם לפתוח. טוב, בואו נלך לקחת רגלם 2. שלום, יש לכם בנו לעגלה? האמת שלא. סליחה, לא, אין לנו. מה, אתם הולכים למלון? כן, אני צריכה לא, האמת שאין לנו, אני מצטערת. לא, הכל בסדר, רק אני רוצה לדעת אם יש לכם. לא, את יכולה ללכת. כן, בטח. טוב, נלך כמו שאתה. טוב, כמו שאתם יודעים, לא היה להם מזוודה. אז הם בסוף יקנו מזוודה. או שלא. אז מזוודה. גם בכל מקרה הם לא מחליפים בגדים. אבל אני אלך לקנות להם בגדים. טוב, אמא, אני הולכת לקנות לנו בגדים. לא, מאמי. כי עכשיו אני הולכת לקנות בגדים.
אז בואו תראו מה יש שם. בואו נלך לבגדים. נכנסתי בטעות. זה לא הבית שלי, סליחה. פשוט בטעות נכנסתי לשם.